מסוגלת לתפוס טרמפים בקדומים. המצב הזה שאתה תופס טרמפים בקדומים בטרמפיאדה וכולם מכירים אותך ואתה עדיין מרגיש כל כך לא קשור לשם וכל כך לא קשור כל כך זר, ומצד שני זה מין להיחשף רק מלעמוד בטרמפים. זה חשיפה רק מלעמוד בטרמפים. אתה עומד שם ואתה עולה עם מישהו ושואל אותך מה אתה לומד, וישר כל הדברים רצים לי בראש, כל האולפנה וכל הדברים של התחושה של החוסר שייכות למקום עצמו. שזה פשוט כבר בלתי נסבל. אני מוכנה לשלם מונית 500 שקל ולא לעמוד בטרמפים בקדומים. 500 שקל, 500 שקל, 500 שקל, 500 שקל. ואתה תופס טרמפים וזה לא הביצה שלך, זה לא מאיפה שגדלת. המכללה נכון, כבר שם שנתיים, אז זה כן משהו שיש אנשים שאתה מכיר, אבל זה גם הקהל שעוצר זה סטודנטים, ואין את המקום הזה של הדתייה, לא דתייה. L'étape de cassérisation suivante est celle qui consiste à faire passer cette viande de l'eau, où elle était pendant maintenant plus d'une demi-heure, sur un lit de gros sel, dont le but essentiel est bien sûr d'absorber le sang restant, dont le but essentiel est bien sûr d'absorber le sang restant, dont le but essentiel est bien sûr d'absorber le sang restant. וזה משהו שכל פעם שאתה נמצא, בכל מקום שם, אם זה בטקס יום הזיכרון, שאני אוהבת ללכת לקדומים, אם זה ביום העצמאות, אם זה בכל דברים, אני מרגישה שאני רוצה להיות שייכת, אבל אני מרגישה את הזרות הזאת כאילו היא נחתה עליי. יש מקום שאתה מאוד רוצה להשתלב בו, התחושה הזאת היא לא מבחירה. הזרות הזאת שאתה מגיע למקום ואתה מרגיש שאתה לא שייך, זה לא מבחירה. זה משהו שכאילו נכפה עליך בהרגשה. וזו תחושה מאוד קשה, פה בצפון אין לי אותה. יש לי אותה במכללה, אולי בכיתה, את התחושה של הזרות הזאת. אבל כשאני מסתובבת במרחב החופשי שלי, בבית, פה בנחל או בכל מקום אחר, אין לי אותה. כי אני לא יודעת, כי זה לא מסמל לי כל כך הרבה דברים, זה גם פחות סגור, פחות, יש תבנית מאוד מאוד ברורה. So once the Potsdamer Platz and down to the Alexanderplatz, there was a Berliner city center. Yeah, but also here the remains. כן, וגם זה גדול, זה יותר גדול. אם הייתי, וחוץ מזה, שאם אני אגור פה אולי עוד כמה שנים, אז אולי אני כבר אתחיל להרגיש את זה. למה? כי הרגשתי את זה לא רק בקדומים. כן, הזמנת מקום ליום שישי הבא, אבל אם בתוכו להתחיל יותר מוכן. התחושה הזאת שאתה לא קשור. ילדים, כן. שאתה חלק ולא מחוץ שאתה מסתכל על כולם ומתבונן על כולם, אבל אף אחד לא... אתה מבחוץ מתבונן על כולם ומסתכל על כולם, אבל אף אחד לא מסתכל עליך, כאילו... שאתה חיצוני כזה לסיטואציה. וזה לא תחושה נעימה. זה לא תחושה נעימה. זה... את איתי? את איתי?